Hello everyone, Ruxi from Creativity Incorporated is here, and I will be entering into the Nova Music Festival exhibit in commemoration of October 7th and all those who were brutally killed by the Hamas terrorists, and I will be paying my respects and honoring all those who have left us. Join me. כל השנים שהבינו אותו האנשים הכי פשוטים, זה שכשאתה מתחכה על קצב פעימות הלב, זה הרגע שנעים לך. וקהילה נודדת שמחוברת לאדמה ברמה הכי גבוהה שיש. מוזיקה טובה באמת היא לא לאוזניים, היא לפה. והתקשורת בין האנשים הלא מילולית היא חוויה שבאמת קשה להסביר אותה. פשוט תסתכל לאנשים בעיניים ואתה רואה כמה טוב להם וכיף להם ואיך הם נהנים לחגוג את החיים. מהרגע הראשון שאתה יוצא מהרכב, אתה כבר מתמלא. פשוט מגיעה גם האנשים שבאו נטו בשביל לשמוח, בשביל ליהנות. אחלה אנשים. אחלה אנשים. אנשים בסך הכל באים לרקוד, כל הגילאים, כל רמות החיים, יש מחיילים לאנשי הייטק ומורים וגננות ומנהלי בית ספר, ויש הכל מהכל. האירוע עם הפקה בינלאומית, שבאמת טובי אנשים במדינה מכל המינים ומכל הרבדים ומכל הצבעים וממדינות שונות. אתה מגיע לפנינה של טבע ואתה הופך אותה לפסטיבל. אנחנו קהילה עם ערכים משותפים. אחווה, רעות, קבלת האחר, אהבת הסביבה. כל הערכים שהיינו חולמים שהעולם מתנהל ככה. חברים שלי מהעולם שהיו איתי בפסטיבלים האלה, הם אמרו לי, איכשהו תמיד בנובה, הכי כיף. אתם משהו. האנרגיה שיוצאת מכם היא מטורפת. הנובה הייתה מאוד מאוד יפה. הבנייה שלה היא ממקום של אהבה, של ערכים. משהו שאיחד את הנובה זה הניקיון, זה איכות הסביבה וזה הקהל. זה ללכת ברחבה ושכולם מחייכים. זה גם משהו שאמרתי לעומרי בנובה האחרונה. אמרתי לו, לא ראיתי אנשים כל כך יפים כאילו בכמות כזו. אני מסתובב בתוך רחבה כזאת ואני כל הזמן מחוייך. אין עוד מקום או פסטיבל שהייתי בעולם שאתה מקבל את התחושות האלה. פשוט משהו נפתח אצלך. אנחנו עכשיו מדברים על השעה 6:15, 6:20 בבוקר, והכל מרגיש נכון, והכל פשוט מדהים. يلا يا عمو والله بنتكم
נכנסתי בבקש, אבל גם כבוד הרבי אומר לי, החברה שלי, ידידה שלי, לאחרונה תוכל לחלץ אותה. כן, בטלפון שלה, תמסור את הטלפון שלי, שתשאר לי וכותבת לי בבקשה, תציל אותי. אני מתחיל לרוץ לכיוון הבאתי, אני לא הייתה גדול בשטח, אני הייתה מוצגת על ידי 6 מחבלים. קיבלתי סוג של שיפור כזה, לא יודע מי חיבר אותי בערבית. אחרי מכתב אנשים, היא אמרה מוסלמית כמוכם, הנשמע ולגבי אחרי, לא רחוקים איתנו. הבטיחו גם אותי וגם אתכם, צריכים לרוץ כמה שיותר לשער בארי, איפה שבא. אבל לפני זה, לא להתנגדה הזאת שתעכב אתכם וככה תיפגש וצריכים תמיד. רציתי לחבק את תמיד, אבל לא יכולתי כי היום עולים עליי ומתחיל לפגישה לכיוון הבית באזור באמת שורץ אלפי מחבלים ובצדיקים הבאים היו כבר במאבק של הסיבה היה חילוצים טובים משם לשמחתי המראות שראיתי שם היו חלוטים מעט לכל החיים שלי ולא כל אמורים ילדים קשורים על העץ המראות קשורות לכל העבר ואני צריך לראות את הילדים האלה כל הדברים האלה להתחסות במודל ולקרוא על כולם שמע ישראל הבנו שככל הנראה נבחרנו להיות באירוע הקשה הזה כדי לצמוח ממנו ובדרך הזו לשנות את פני החברה. יש תקווה ואנחנו התקווה.